ההרצאה הבאה של אלוף במילואים איציק בן ישראל. קובי, צריך לה... בוקר טוב. אני התבקשתי לדבר על הכותרת שרשומה פה. באמת שהתלבטתי די הרבה מה להכליל בכותרת הזאת. קודם כל, המונח לחימה אורבנית, אנחנו כל החיים הבנו אותו כלחימה של צבא שעובר בתוך עיר או שטח צפוף אוכלוסייה, ובשנים האחרונות אנחנו מתכוונים למשהו אחר לגמרי. אנחנו מתכוונים ללחימה בארגונים, מחבלים, כמו שמעתי פה בהרצאה הקודמת. וזה מבחינה אמל"חית, אנחנו מדברים על שני דברים שונים. גם מבחינת תורת הלחימה זה שני דברים שונים, אבל אני התבקשתי לדבר על הצד האמל"חי. ב', כשמדברים על לחימה מול ארגונים כאלה בשטחים צפופי אוכלוסייה, יש לה הרבה מאוד היבטים שחלקם הם אמל"חים, שלמשל הוזכר פה מקודם הפרות סדר. כן? אז לפני 10-15 שנים היה מאוד פופולרי הנושא הזה שנקרא נשק על הרג, כי מה יותר תופס את הדמיון מזה, מאשר זה שבמקום לירות באנשים ולהרוג אותם ולפגוע לא בכוונה גם באזרחים שלא מעורבים, אנחנו נפעיל איזה קונץ פטנט והם יצטרכו להתפזר לכל עבר ויהיו מנוטרלים ולא ירינו באף אחד והכל בסדר. החיים, אנחנו השקלנו בזה הרבה דרך אגב, פיתחנו הרבה אמצעים, הם פחות או יותר נעלמו באשן עם מה שהקודמי קרא פה, הפרות סדר עם נשק, עם אמל"ח ביחד. כן? זה טוב, אתה יכול להפעיל איזה משהו נגד המון שעולה לך על איזה מקום, אבל אם הוא גם משתמש בנשק, אז זה פתאום נעשה דבר שאי אפשר להשתמש בו, הוא יורה גם באמצעים, גם באנשים, ואתה לא יכול לעמוד עם אקדח קפצונים שהוא רק מפחיד מול מישהו שיורה עליך עם אקדח אמיתי. אז יש הרבה מאוד היבטים לדבר הזה, אני החלטתי להתמקד רק בדבר אחד, משום שאופי הכנס הזה וזה, רק באותם הקטעים שמאפשרים לנו להקטין את הפגיעה, מה שקוראים הגבית, אני חושב בעברית, collateral damage בלועזית. אז אני אדבר רק על זה. זה בטח, יפה. לכל עניין כזה בשדה הקרב יש לו תמיד, הוא ניזון משני מקורות, אחד זה מה הטכנולוגיה יכולה להציע ושניים זה מה הצרכים המבצעיים, מה האפיון של שדה הקרב. אני אדבר כמה מילים על זה וכמה מילים על זה ואחבר אותם ביחד. אז נתחיל רגע מהטכנולוגיה. וזה דבר נורא חשוב, אנחנו מתגאים מאוד, צה"ל מתגאה מאוד וגם צבאות אחרים בעולם, שאנחנו בשנים האחרונות מקטינים ממבצע למבצע, כל המבצעים שהוזכרו פה מקודם, ממבצע למבצע אנחנו מקטינים את הפגיעה באנשים שלא רצינו לפגוע בהם. תמיד כשאתה זורק פצצה בסוף יכול להיפגע מישהו גם שלא רצית לפגוע בו, אבל אנחנו מקטינים את זה ככל שהזמן עובר. זה מתאפשר בין היתר בזכות שינוי טכנולוגי ואמצעים שלא היו לנו לפני 10 או 15 או 30 שנה. זאת אומרת, זה לא רק עניין של ערכים, כמו שנאמר פה קודם, זה גם עניין של ערכים. אבל ערכים תמיד היו, בוא תנסה לא לפגוע באנשים שלא מגיע להם להיפגע. זה גם עניין של היכולת. מה היכולת הטכנולוגית שעומדת בידך? והמפתח ליכולת הזאת זה המכשיר היום הזה שנקרא מחשב, שאתם מכירים אותו, שהתחיל בגודל הזה שאתם רואים פה בתמונות.
והלך וקטן. וכל קפיצה פה בהקטנה שלו הביאה אותנו לקפיצה, עכשיו אני מדבר מהצד האמלכי, כן, כל השנים שאני עשיתי באמלך בצהל ובמחקר ופיתוח, כל קפיצה בטכנולוגיה של המחשב הביאה לנו יכולת אחרת בצד המבצעי. ובעיקר בגלל האפקט הזה שאנחנו קוראים לו היום חוק מור, שזה אומר המזעור, הקטנה של המכשירים. את המכשיר הזה שפון נוימן וטיורינג בנו, שני המחשבים הראשונים בעולם, אי אפשר היה להכניס באולם הזה. כושר החישוב שלו היה פנטסטי יחסית למה שבן אדם יודע לעשות. אנחנו, המחשב הראשון הזה עשה 1,000 חישובים בשנייה. אף אחד מכן לא עושה 1,000 חישובים בשנייה. אבל החתיכת קופסה שיש פה על מתחת לשולחן, עושה 5 מיליארד חישובים בשנייה. כן, זה, אין מה להשוות בכלל. ירד לטרנזיסטורים וירד לצ'יפ, אתם רואים פה היום צ'יפ שהגודל שלו הוא משהו כזה, יש בו 4-5 מיליארד טרנזיסטורים על צ'יפ. 4-5 מיליארד טרנזיסטורים בדבר כזה, ולכן, עכשיו אני חוזר, זה מה שאנחנו קוראים חוק מור, אני לא אכנס לזה. החוק אומר באופן כללי שכל שנה וחצי אנחנו מקבלים ביצועים פי שניים יותר טובים. זאת אומרת, אורזים פי שניים יותר טרנזיסטורים על המחשב, הגודל קטן, המהירות גדלה וכל הדברים הללו. תסתכלו פה על, על הצד הצבאי, שעליו אני רוצה לדבר. אני, כמו אני חושב, חלק לא קטן פה מהקהל, התגייסתי לצהל אחרי 6 ימים. היו בצהל 3 מחשבים. כל אחד מהם היה בגודל של האולם הזה בערך. הדרך היחידה להשתמש במחשבים אז היא הייתה מה שאנחנו קוראים אופליין. זאת אומרת, אתה נושא איזה תוכנה, מריץ, מקבל תוצאות, מציג אחרי זה את התוצאות לגורמים המבצעיים. לקח בערך 10 שנים, ובינתיים הטרנזיסטורים הולכים וקטנים, והמחשבים הולכים וקטנים, ובערך בשנות ה-80 זו הפעם הראשונה שהיה לנו מחשבים בתוך המטוסים. היה לנו כבר ב-73 משהו שקראנו לו מחשב הפצצה בפנטום, אבל הוא בעצם לא היה מחשב, הוא היה מה שהיום אנחנו קוראים בשפה שלנו המודרנית מחשב אנלוגי. זה היה בעצם קבלים, נגדים, סלילים שעושים איזה פעולה, הוא לא היה מחשב במובן שאנחנו מדברים עליו היום. כי המחשבים במובן שאנחנו מדברים עליו, אי אפשר להכניס אותם למטוסים. פעם ראשונה שהם בגודל נכנסו באופן אפקטיבי, זה בערך בשנות ה-80, דרך אגב חיל האוויר הישראלי היה הראשון בעולם שהכניס מחשב למטוס הפצצה, המחשב האמריקאי, המטוס האמריקאי, זה משהו אחר, מבדיחה אחרת. המחשב האמריקאי, המטוס האמריקאי, אנחנו הראשונים שהכנסנו, ודיוק ההפצצה, כמובן, עלה מיד בפקטור של פי 5-6. עברו עוד 10 שנים, אני אגיד לכם לשנות ה-90, והמחשב נעשה כזה קטן שאפשר להכניס אותו לפצצה. ואז מופיע הדבר הזה שבסלנג נקרא פצצה חכמה או נשק חכם, או חימוש מונחה מדויק, זה המינוח, כן, התרגום למונח האנגלי PGM, Precision Guided Munition, ופתאום הפצצה, למה היא חכמה? כי יש לה מוח, זאת אומרת מוח אלקטרוני, כן, והיא מסוגלת לעשות דברים שבקודם היו חלום רחוק. אני אדגין לכם את זה במספרים. אותם שלושת הדורות האלה של המחשבים, כן, המחשבים האנלוגיים שהיו לנו במטוסים ב-73, אם ניסינו לפגוע במטרה קשה נקודתית, ופה לא לקחתי בן אדם, שתכף אני אגיע לזה, מטרה יותר גדולה, זה טנק. הסיכוי לפגוע בטנק שמטוס פנטום זורק עליו את כל כמות הפצצות האדירה שהוא סוחב, להשמיד אותו בערך 1% או 2%. כי הפצצות מתפזרות. אתה עובר 10 שנים קדימה, שכבר יש לנו במטוסים, נגיד פה יש דוגמה של F-16, יש לנו מחשב דיגיטלי במטוסים, הסיכוי עולה בפקטור 5, כמו שאמרתי לכם, אבל זה עדיין לא מרשים במיוחד, זה עדיין 7%. אתה צריך משהו כמו קרוב ל-20 מטוסים בשביל לפגוע בטנק אחד אם אתה רוצה בפצצות רגילות. אז חלק גדול מהמאמצים לפיתוח היו לא פצצות רגילות, אלא כל מיני מתפזרות, מצרירים וכל מיני דברים כאלה. אתה עובר עוד דור אחד, ואתה מגיע לשנות ה-2000, 90-2000, ופה לקחתי דוגמה מהמלחמה בעיראק של האמריקאים. הסיכוי לפגוע בטנק הוא יותר גדול מ-100%. כבר היה פעם אלוף אחד במטה הכללי שאל אותי איך יכול להיות יותר מ... רב אלוף אחד, איך יכול להיות יותר מ-100%?
כמובן לא יכול להיות יותר מ-100%, אבל מטוס אחד, כמו בדוגמה הזאת יש פה מאמריקאים, מטוס F-15 שזה מטיל 4 פצצות חכמות, כל אחד מהם יש לה סיכוי קרוב ל-100%, קצת פחות, אבל קרוב ל-100%, לפגוע במטרה אחרת. ואז אתה עם מטוס אחד פתאום מכה 3-4 מטרות. ופתאום הדבר הזה זה עניין של סדרי גודל. מ-73 ל-2003, כושר הדיוק עלה בערך פי 100. הסיכוי לפגוע במטרות עלה בערך פי 100. מאחוז אחד הגענו ל-100%. עכשיו, קשה להבין איזה השלכות זה עשה לנו על כל שטחי החיים, ובמיוחד על התחום הזה שאנחנו מדברים עליו היום. כי בשנים האלה בדיוק, אנחנו מדברים על שנות, נגיד, ניקח נגיד תחילת שנות ה-90, אמצע שנות ה-90, האיום הקלאסי שצהל כל הימים מתייחס אליו, של מלחמה נגד צבאות שפולשים מהגבול, הוא ירד בחשיבותו, ועליו וצץ, האיום, זה התחיל לנו עם האימותים, עם הפתח בצורות כאלה ואחרות, שלג זה דוגמה לזה, אחר כך עם החיזבאללה כל השנים שהתעמתנו איתו, והבנו שאנחנו צריכים לקחת את הטכנולוגיה הזאת, ולהתחיל להתאים אותה למשהו אחר, ללוחמה שהיא בסופו של דבר סוג של לוחמה מאוד מסובכת באזור שתואר פה לפניי, שאתה צפוף באזרחים שאינם לוחמים, והמטרות הם אנשים בדרך כלל, הם כבר לא טנקים, מטוסים ותותחים, ואתה צריך לקחת את הטכנולוגיה הזאת ולהתאים אותה לסביבה החדשה. זה מאמץ שהתחיל בערך באמצע שנות ה-90 בצהל. לפני זה אני אומר רק תראו את הפצצות החכמות שהראיתי לכם קודם, תסתכלו, תראו מה קרה בשנים האלה, בעשור מ-91 ל-2003. אני חושב שזו הדוגמה הכי טובה, יש לכם פה רשימה של המלחמות שהיו בעשור הזה האמריקאיות, והאחוז של החימוש שהיה במלחמות האלה שהם זרקו שהיה חימוש חכם. אז ב-91 זה היה 8%, זאת אומרת זה היה היוצא מן הכלל. ב-2003 זה כבר היה 68%, והם תיקחו את עמוד ענן ולפני זה את כפרת יצוקה, אז אנחנו כבר מתקרבים למספרים שהם קרובים לכמעט רק חימושים כאלה. אין כמעט, אחרים הם כבר יוצאים מן הכלל. כל הדבר הזה הוביל את האמריקאים ואותנו, את האמריקאים בצורה מסודרת ואותנו בצורה הישראלית. זאת אומרת, יש תמיד תורה שבכתב ותורה שבעל פה, זה אנחנו יודעים, אנחנו טובים בתורה שבעל פה. את האמריקאים בצורה מסודרת, ב-91, הם החליטו לבצע איזשהו שינוי בתורת הלחימה שלהם, שהוא מיועד ומכוון יותר לעולם החדש שבו האויב הוא לא יותר ברית המועצות, זאת אומרת, אויב מגביל להם ביכולות פחות או יותר. האויב הוא או מדינה מהעולם השלישי, שיש לה אולי צבא, אבל הוא לא, הוא מפגר טכנולוגית, או ארגונים מהסוג הזה שאנחנו כולנו מדברים עליהם היום, שהם נעשו האיום הראשי, האיום הייחוס הראשי היום. מול אלה, מול אלה האמריקאים ביקשו לפתח תורת לחימה שהם קראו לה אסימטרית. המונח אסימטרי משמש לאלף ואחד דברים אחרים. כל אחד מבין בו משהו אחר, אבל בהתחלה כשהם דיברו על זה, הם התכוונו, אנחנו מעצמה טכנולוגית מסודרת, האויב זה כל מיני כאלה חיזבאללה וחמאס. בואו ננצל את זה שטכנולוגית לא יכולים להתמודד איתנו, או צבא של העולם השלישי, לא יכולים להתמודד איתנו, ונבנה את תורת הלחימה ואת הטכנולוגיה בנויה על היתרונות האינרנטיים שלנו, במובן הזה. והעמיד אותה על 4 יסודות, שאני אדבר עליהם בהקשר של הלחימה האורבנית, זה תקיפה מדויקת, שזה לב העניין פה, חלל, תמרון, אני לא חושב שאני צריך להזכיר אותם היום, נדבר על התקיפה המדויקת. התקיפה המדויקת, אם תשימו לב, ציירתי אותה פה כמשולש, יש לה 3 רגליים. אני עד עכשיו דיברתי רק על השפיץ למעלה, על החימוש המולכי המדויק, אבל יש לה גם, אי אפשר לזרוק חימוש מולכי מדויק, למרות שאתה יכול היום לשבת במטוס, לטוס מעל הכינרת, ולראות טיל מולכי מדויק שייכנס בדיוק של מטר לתוך חלון בבית בדמשק. אתה יכול לעשות את זה, טכני. הבעיה היא שהטייס לא רואה את דמשק, הוא לא רואה את ה... כן, זה, במקרה הטוב זה כתם קטן
בקצה האופק. הוא לא יכול, בטח הוא לא רואה את הבית ולא את החלום ולא כלום, ולכן אי אפשר להפעיל את החימושים המונחים המדויקים האלה, בלי שיש לך צמוד לו איזשהו סנסור מודיעיני שאומר איפה המטרה, האם עכשיו, למה רצינו להכניס את הבית, את החלון, את הפצצה לחלון? כי עכשיו מתכנסים שם כל הוועידת הרשעים, אז זה הרגע. עכשיו הם נכנסים, ולא אחר כך, ולא לפני זה, ולא אחרי זה. ולכן יש פה רגל שנייה שהיא חיישנים של מודיעין בזמן אמיתי, ואחרי שיש לך את שניהם, יש לך את החימוש המומחה המדויק, ואת המודיעין שאתה יודע בדיוק לאן להוביל אותו, אתה צריך דבר שלישי, שיוביל את זה לזה בזמן. לא 10 דקות אחרי, ולא 5 דקות לפני, אלא בזמן הנכון. אז זה מה שאנחנו קוראים מערכות שליטה ובקרה, כולם התאפשרו ב-10-15 שנים האחרונות בגלל המחשבים. לא היו פעם. היה אפשר עם טלפונים ועם כזה, אז בזמן, מה שקראנו בזמן זה היה 24 שעות פיגור. זה לא עוזר. אני אדלג על המלאטים ואני אדבר על המשמעויות ללוחמה אורבנית. אז מה הדרישות שיש לנו? זה קודם כל אתה צריך לזהות את האיום בסביבה צפופה, אתה צריך פגיעה מדויקת במטרה, ואתה צריך לעשות מאמץ מרבי, למזער כמה שפחות, לפגוע ולעשות collateral damage. אלה הם הדרישות מהמלאך, ואת זה אפשר להשיג בדיוק עם הקונספט הזה של תקיפה מדויקת, שפותח במקביל, בלי קשר לדבר הזה, אבל נוספו לו כמה מאפיינים שמאפשרים לו לענות לצורך בלחימה אורבנית, זה ככה. בחימוש רשע קטן, זאת אומרת תמיד אנחנו, יש כבר איזה, אני לא יודע מה זה, 30-40 שנות ניסיון באמל"ח, תמיד רצינו פצצות כמה שיותר גדולות, ובנינו את המטוסים שיסחבו עוד קצת, והנקודות תלייה על הכנפיים חיזקנו אותם עוד יותר, הכל שיהיה יותר, כי לא פגענו, אז אם אתה לא פוגע, אז בומבה גדולה, גם שאתה מפספס, היא עושה את הנזק המתאים. ברגע שאתה יודע לפגוע בדיוק של 0.5 מטר, אז מספיק, כן, 0.5 מטר, אם אני אזרוק משהו שגודלו קילו, חומר נפץ, 0.5 מטר מכם, זה יהיה הרבה יותר גרוע מהאבן של גל הירש. כן? אם זה הדיוק הוא נקודתי, אז אתה כבר לא צריך רשקים גדולים. כי אתה מקטין את הרשקים, אתה מקטין מאוד את הפגיעה הסביבתית, כן? הלא רצויה. זה לא טוב לכל דבר. אנשים מתחבאים בתוך בונקרים, בתוך מאחורי בטון, מאחורי מחסות, ואז אתה צריך לפצח אותם. אבל אופי הלחימה שאנחנו מדברים עליו כאן, הוא בדרך כלל, הבעיות הקשות שלנו הם מול אלה שעומדים באיזה בניין ויורים, או המפקדים שלהם, שהם מתכנסים עכשיו באיזה דירה ומדברים. ואם אתה יודע להיכנס דרך החלון, אתה לא צריך רשקים גדולים. לגבי החיישנים, הדרישה העיקרית שצריכים להוסיף לה זה הגדלת הרזולוציה. זאת אומרת, שאתה רוצה את אותו הקונספט להפעיל מול טנקים או מול דירים תת-קרקעיים בשדה תעופה או כל המטרות הצבאיות הקלאסיות, אז החיישן הוא, הטנק זה מטרה גדולה יחסית. כשאתה רוצה להפעיל אותה מול בן אדם זה לא מספיק. קודם כל זה מטרה קטנה, אנשים דומים זה לזה יותר ממה שזה נדמה לכם, בטח כשאתה מצלם אותה מאיזה מזלט שטס בגובה של איזה 15,000 רגל. אתה צריך להוסיף יותר מודיעין בשביל להיות מסוגל בסוף להגיע לביטחון שהמטרה שאתה תוקף, יותר מודיעין זה אומר יותר חיישנים, המטרה שאתה תוקף היא המטרה הנכונה. והעיקר ולב העניין, וזה דבר שנעשה בצהל רק פחות או יותר מקצת לפני עופרת יצוקה ומאז, אתה חייב את מערכת השליטה והבקרה לסגור על הקבועים המתאימים האלה. זאת אומרת, אתה צריך שיהיה לך שם אינפוט מודיעיני מסוגים שונים של סנסורים ומעורבות של גופים שבדרך כלל לא ראינו אותם חלק מהלחימה, כמו גופי מודיעין של השב"כ או דברים כאלה, בשביל להגיע לעניין הזה של הזיהוי, ובסוף להצמיד את החימוש שהוא יש לך אותו למטרה שהסנסורים גילו, ולעשות ככה שיפגע הבן אדם הנכון ולא לא מעורבים. אני רק, נגמר לי הזמן, אז אני אשים הערה שרציתי לפתח אותה יותר, אני אגיד רק מה התכוונתי. כל הצד האמל"חי הזה כמובן אין לו שום ערך אם הוא לא חלק מתורת לחימה, משולב בתוך תורת לחימה, כן, אחד מזין את השני. התורת לחימה צריכה להזין את הצרכים לאמל"ח, והאמל"ח משנה את תורת הלחימה.
ואני דיברתי יותר על הצד האמל"חי, אבל צריך לתת את הכבוד לצד התורתי. תודה רבה. תודה רבה.